בחצר תל חי חונכים בימים אלו חדר המוקדש לנשות היישוב המיתולוגי. כתבתנו ליאת לוי כהן ביקרה שם כדי לבדוק האם טוב למות ביד ארצנו, וגילתה שיש דווקא בשביל מה לחיות. בשעת קבורת החללים בלילה לא הייתי. עסקתי באפיית לחם לנשארים בחיים. לצד מיתוס המאבק לחיים בתל חי וסיפור יום הקרב המפורסם, המומחשים בעזרת מוצגי מולטימדיה חדשניים ועיצוב מוקפד, נחנך לאחרונה במוזיאון תל חי חדר תצוגה חדש, שנותן ביטוי דווקא לחיים שהיו בחצר בשנים הראשונות והקשות. הלכנו על משהו שהוא אחר לגמרי מכל מה שקורה פה במוזיאון, גם מבחינת העיצוב, גם הצבעים, וכדי כל הזמן לתת דגש לחיים ולעשייה, ולמה שאנחנו רוצים שיקרה פה, שיראו שגם באמת היו פה חיים, ולא רק יזכרו את יום הקרב, שזה מיתוס מאוד מאוד חשוב ונכון, אבל שאנשים חיו פה ושבעצם זה היה כמו קיבוץ. ואם מדברים על חיי יום יום, אז מי מייצג אותם טוב יותר אם לא אנשים? דווקא בימים אלה, בו המושג הדרת נשים לא יורד מהכותרות, טלי מנהלת המוזיאון ותמרה עוצרת, גאות לחשוף בפני הקהל ארבע נשים, חלוצות, עוצמתיות, פורצות דרך. הן ארבע נשים שהיו ביום הקרב בתל חי, השתיים, דבורה דרכלר ושרה צ'יזיק, נהרגו כאן בחדר הזה. ואנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, כי לנו, לנו, לנו ארץ זו. לדוגמה, אני הכי קל לספר, זה אל ציפור הזייד. אחרי שהיא עולה ארצה, היא לומדת לרכוב על סוסים, היא לומדת להשתמש בנשק. אם ניקח את דבורה דרכלר, האישה הזו חוללה את מה שאנחנו קוראים מרד הנשים בארגון השומר. ביום האישה הבינלאומי הקרוב, תארך הפתיחה הרשמית של החדר הזה, אשר מזכיר למבקרים שגם לחיות כאן היה מעשה גבורה, לא רק למות. גם שומרות, גם עופות, גם חיות, גם נשים, גם מנסות לשמור על הנשיות. זה, החדר הזה מביא את הכל לידי ביטוי, ואומנם הכל עם צילומים, כי זה מה שיש לנו, אבל בעיניי יש לו פה עוצמה אדירה.